היי, אני שון בלאיש, דוגמן בינלאומי, מנחה טלוויזיה ואושיית אינסטגרם. במסגרת העבודה שלי אני יוצר המון תוכן. רוב התוכן שלי קשור לאוכל, ובתור אחד שטס בעולם ורואה המון תרבויות ומאכלים ומטבחים, אני נורא מתחבר לאוכל. המטבח האהוב עליי הוא המטבח האיטלקי. לאחרונה יוצא שאני המון במילאנו, זה יכול להיות פעמיים בחודש, זה יכול להיות קצת יותר. וגיליתי שלא צריך לנסוע כל כך רחוק עד מילאנו, בכדי לאכול אוכל איטלקי מעולה ומשובח, כמו שאני אוהב. מה שאנחנו הולכים לעשות היום בעצם זה פיצה פרימוורה. זה בעצם אביב באיטלקית. נכון, והיא נקראת ככה כי היא מאוד צבעונית, מאוד שקורחת. נפתח את הבצק שאנחנו עושים פה במקום, הכל בעבודת יד. איך אני שומר על הבצק שהוא לא יקרה? אם אני הייתי עושה את זה, זה היה נקרה מזמן. אז כל העניין בלחות של הבצק, במתכון של הבצק, במנוחה של הבצק. הבצק הזה הוא בצק שצריך לנוח 24 שעות. אחרי שפתחתי את הבצק, אני בורחת את הקרם גבינות. ממה הוא מורכב? הוא מורכב מארבעה סוגי גבינות, מסקרפונה, ריקוטה, פרמז'ן. אני מורחת את הקרם גבינות בצורה מעגלית. למה בעצם את עושה את התנועות המעגלים? תנועה מעגלית שומרת לי על צורת הבצק, וגם היא מאפשרת לי למרוח את הגבינה בצורה אחידה. ועכשיו התוספות, גבינת מוצרלה. מעל זה יש לי זוטי קלמטה, שום קונפי. אני שמה 4-5 ראשים, זה בשביל הטעם. ועגבניות שמש, עגבניות לחות. Okay. זה בעצם עגבניות שרי שאנחנו עושים פה במקום, מייבשים אותן פה בתנור. נכנסת עכשיו לטבון. לכמה זמן? שלב הראשון זה 2.5 דקות, עד שאני מוסיפה את המוצרלה. עכשיו שהיא בעצם חצי אפויה, אני כבר מוציאה אותה. אני חותכת את המוצרלה ל-4, חזרת את זה על הפיצה ומחזירה לטבון. עכשיו שהפיצה מוכנה, מוציאים אותה, ואני שמה אורגנו טרי ובלסמי מצומצם, והפיצה מוכנה. זה ממש טוב. סיימתי להכין את הפיצה, ואני כמובן לא יושב לאכול אותה לבד. הבאתי איתי חברה מתל אביב, את טניה. שוב, זמן איכות עם חברה טובה, לצאת מכל השגרה של תל אביב, לעיר אחרת, אני חושב שהיה מדהים, ואני ללא ספק אגיע שוב לעיר חיפה. ערוץ האוכל.